שבוע שעבר קיבלתי דרישת שלום, אמר לי מישהו, כן, אני באמת רציתי להגיד לך שצריך להודות למי שמפרסם ומגיע באיש על כוח. איזשהו פעם אני אומר, של כוח. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. פרשת השבוע, אחרי המעמד הגדול, מעמד הר סיני, הרד ורגז הר סיני, ויחרד כל העם מאוד. אנחנו מצווים במצווה של הזכירה הזאת, רק ישמר לך, תראו איזה מילים, הקדוש ברוך הוא אומר, רק ישמר לך, ושמור נפשך מאוד. מה? פן תשכח את הדברים אשר ראו עיניך, ופן יסורו מלבבך כל ימי חייך, והודעתם לבניך ולבני בניך. יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב, את אותו היום, את המעמד הזה של מעמד הר סיני, לזכור את המעמד הגדול, הנשגב הזה, זה אנחנו מצווים כל הזמן, זה זכירת מעמד הר סיני, לזכור את זה כל יום. וישמר לך, תשמור את נפשך מאוד, יש לך אוי ואבוי לך אם אתה שוכח את זה. כל ימי חייך, ולא רק שאתה תזכור, גם הודעתם לבניך ולבני בניך, תודיע להם את זה, תעביר את המסורת הלאה. טוב, אחרי המעמד הנשגב הזה, אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, תנו, לך, תגיד לו כמה מצוות צריך להגיד לו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. מה המקום לומר, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם? כאן לכאורה היה מקום לומר, בוא, תשים פה את הדברים הכי כבדים שיש. תשים פה עכשיו חייבי כריתות, אדם שאוכל ביום הכיפורים, השם ישמור, תשים פה עריות, תשים פה נבלות וטרפות, דברים, לא. התורה כתבה את הדברים הפשוטים, דברים הפשוטים אולי בעינינו, אבל קודם כל, הבן אדם לא חברו, קודם כל, תיזהר בדיני ממונות, שהממון שלך לא יזיק, זה ערך שאתה פותח בור ברשות הרבים, תדאג לחסות אותו, זה האלף בית. ולפני האלף בית, אז התורה התחילה עם דיני עבד עברי. כי תקנה עבד עברי. לא מצאנו עם מי להתחיל רק עם הנבח הזה, שאין לו מה לאכול, הלך וגנב, והתורה שווית אצל החופשי, עם בגפו יבוא, עם בעל אישהו, יצא וכו', כל הדברים האלה. היה אומר הסבא מכלם, לאבא שיש לו כמה בנים, כולם מוצלחים. רק הבן האחרון הוא קצת הרבה לא מוצלח, שלומי אלי. תמיד הוא מפזר, תמיד הוא שוכח, אתה שולח איתו מעיל, הוא מאבד אותו, משהו. על מי האבא חושב כל היום? על אלה המוצלחים? אלה המוצלחים זה חי נושא את עצמו. הם דואגים, הם ברשות עצמם, הם טובים. הם תמיד מסתדרים. כל ה... מי עומד לו בראש לאבא? תמיד על מי הוא חושב? הוא חושב על זה שהוא לא מצליח. משה רבנו כשהוא הולך לצוות את עם ישראל, מה שהוא קיבל מפי הגבורה, מפי השם, על מה הוא מדבר? מדבר על אלה שלא מצליחים, על אותו אחד שהוא הלך וגנב מסכן, תראה, הלך וגנב, נו מה נעשה לו? לשקם אותו. אז כי תקנה עבד עברי. מי ירצה בכלל לקנות עבד עברי? רב ישראל סלנטר אומר שהיו משפחות מיוחדות, אלה כמו משפחות של רווחה, היו דואגים שהם יקנו את העבד העברי. תכניס אותו לבית, תראה לו מה זה צורה, איך אפשר להסתדר בחיים, גם בלי גניבה, גם בלי נטילת ידיים, ניטול ידיים רק בברז, לא בשביל... תראה לו איך אפשר להסתדר, תרים אותו, תרומם אותו, ככה תוכל להסתדר. אבל הדבר הראשון, זה תדע לך, אחרי המעמד הגדול, המצוות שבן אדם לחברו. בן אדם לחברו זה האלף בית, ויש בן אדם לחברו, ככה קיבלתי כשלפני החתונה, אז ככה אמר לנו הרב המשגיח, אדם צריך לדעת שבן אדם לחברו זה גם בבית, בין איש לאשתו זה גם בן אדם לחברו. כן, גם בבית. יש כאלה אומרים, טוב, בן אדם לחברו, ביחס, כשאני בעבודה, כן, בעבודה, בבית. וזה, איך מישהו פעם אמר לי, אמרתי לנו, אתה קצת עוזר בכביסה, קצת עוזר בכלים, ובשביל מה יש אישה? שתעשה את זה, למה אני? ופעם הגדיל לעשות מישהו שאמר לי, אני פעם חינכתי את אשתי שלא תבקש ממני העזרה אף פעם לשטוף את הבית. אמרתי לו, הוא אומר לי, מה? פעם אחת אחרי החתונה, היא אמרה לי, תעזור לי בשטיפת הבית, שפכתי לה דליים, בלי סוף. טוב, אבל לא גרפתי. מתחת המיטה אמרתי לה, אף אחד לא רואה. שמה, שבוע אחרי זה אמרה לי, לא תיגע בו יד, כי סכול יסכן. אתה חלך. לא רוצה את העזרה שלך יותר. אמרה, אתה רואה? אני סוחר ממולה. בש, הם ישמור. בן אדם לחברו זה גם בן אדם לבית. צריך לכבד, הגמרא אומרת, מכבדה יותר מגופו. יותר ממה שאתה מכבד את עצמך, אתה צריך לכבד את האישה. אישה שניצל אחרון, אתה רעב.
שאל אותה קודם, אם היא רוצה, תיתן לה, מכבדה יותר מגופו. לא חצי חצי. אתה תאכל את הלב והיא תאכל את הזה. זה מכבדה, אבל לא יאכל את הלב. הוא מסכן אם הוא צריך לאכול את הלב. הוא צריך לשמוח שהוא ככה מכבד. זה בן אדם לחברו, מיד אחרי מתן תורה, על איזה מצוות הקדוש ברוך הוא בא לדבר איתנו? לא עריות ולא דברים האלה. בן אדם לחברו, שלום זלמן אוירבך, זכר צדיק לברכה. טוב, זה פלא פלאות, זה דרגות. אבל תראו לאיזה דרגות בן אדם מגיע, לאיזה דרגות בן אדם מגיע. אשתו השם ישמור חלתה. ואני זוכר אם זה היה ביום שכבר היא השיבה את נשמתה ליוצרה, או ביומיים האחרונים. אבל הוא ירד מקומה 8 בהדסה, בירושלים. אחרי שכבר הבינו שם שאין מה לעשות. והוא ירד, ובפתח של הבית חולים, אז הוא פגש תלמיד שלו. התלמיד עוד לא יודע בכלל מה המצב של הרבנית. הרב יודע מה המצב, אבל הוא לא יודע התלמיד. אז הוא בא בשמחה לרב, אומר לו, הרב, נולד לי בן עכשיו. זאת אומרת שרב שלום זלמן אוירבך, איזה מאור פנים, הוא בירך אותו, איך לו. כאילו אין לו בעולם עכשיו שום דבר. הוא סיים לברך אותו והלך. והתלמיד נכנס, והוא אחרי זמן מה נודע לו שכל הסיפור הזה, אז הוא תפס את עצמו. איך הבן אדם מסוגל? זה הבן אדם או שהוא מלך? בן אדם. הוא הלך עכשיו נפרד לגמרי. ורב שלום זלמן אוירבך בהלוויה של אשתו אמר, היא יודעת, כך הוא אמר ליד הקבר, אני לא צריך לבקש ממנה סליחה, כי מעולם לא פגעתי בה. ואישה כזאת גדולה, והוא בזמן כזה שמתו מוטל לפניו, והוא תופס את האברך הזה ומברך אותו, כאילו עכשיו אין לי בעולם כלום, איך הוא משנה את עצמו? זה אדם גדול, אבל זה בן אדם לחברו, זה מה שהתורה רוצה מאיתנו, תדע לך, מיד אחרי מעמד הר סיני, כשאני יורד, מה יש לי לצוות אותך? זהו, הדינים האלה של עבד עברי. ועבד עברי כתוב, והגישו אדוני אביו, אמור יאמר, אהבתי את אדוני, את אשתי ואת בניי לא יצא חופשי, והגישו אדוניו אל האלוהים, והגישו אל הדלת או אל המזוזה, ורצה אדוניו את אוזנו במרצע, ועבדו לעולם. איזה אוזן רוצעים לו? אז רש"י אומר, הימנית או השמאלית? תלמוד לומר, אוזן אוזן, לגזרה שווה, יש גזרה שווה. כמו האוזן שבמצורע כתוב על תנוך אוזנו הימנית, כך גם כאן אוזנו הימנית. שואל רבי אשל, הרבי אשל מקרא כאן, אז הוא שואל, אם אתה שואל, אומר, רגע, אוזן ימין או אוזן שמאל? זאת אומרת שהיה מקום לומר, צריך לרצוע קודם את אוזן, את אוזן שמאל. למה צריך לרצוע את אוזן שמאל? כל יהודי יודע. כשאתה, יש לך דרך ימינה או שמאלה, כל פניותיו של אדם אומרים, תלך בימין. מה היה מקום לומר שאני ארצה את אוזן שמאל? שאני צריך להביא גזרה שווה, שתרצה את אוזן ימין ולא שמאל. אז הוא אומר, כתוב שכשעם ישראל עמד לפני, עמד במעמד הר סיני, פנים בפנים דיבר השם, הקדוש ברוך הוא דיבר אל כל קהלכם, פנים בפנים. אז הוא אומר, זה כמו כביכול, שאנחנו עמדנו, הימין שלנו עומד כנגד שמאלו של הקדוש ברוך הוא, וימינו של הקדוש ברוך הוא וימינו תחבקני. הוא, הימין שלו, קרובה אלינו, קרובה לשמאל שלנו. אז הדיבור שהיה יוצא, היה יוצא יותר קרוב, מגיע ליפול אצל אוזן שמאל. אז היה מקום לומר שנרצע קודם את אוזן שמאל, כי היא האוזן ששמעה קודם. בא הגזר השווה ואומר לו, אוזן, אוזן. נו, אז למה באמת רוצים את אוזן ימין? אז למה לא רוצים את אוזן? בוא נרצע באמת אוזן שמאל. אז אומרים בדרך הלצה, כי מאיזה אוזן זה יצא קודם? זה נכנס באוזן שמאל ונכנס קודם באוזן ימין. אז צריך לרצוע לך את אוזן ימין. זה האדם... לא הבנתי. טוב. אדם, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. יש וורד עצום מאוד. ואלה המשפטים, ואלה... אנחנו נכנסים, שבת מברכין של חודש אדר. האמרה חיים ויז'ניצאיה אומר, ואלה ראשי תיבות, לא לפי סדר, אני מקדים, ליהודים הייתה אורה ושמחה. ואלה, בחודש אדר, זה החודש שקיימו וקיבלו, היהודים קיבלו על עצמם, קיבלו מעמד, קיבלו את התורה שבעל פה מאהבה, מרצון. זאת אומרת, ליהודים הייתה אורה ושמחה. אבל יש עוד תוספת בזה, תשמעו, זה אפלה ואפלה. רש"י מביא כאן, על הפסוק הראשון, רש"י הראשון בפרשה. ואלה המשפטים, אומר רש"י, כל מקום שנאמר אלה, פסל את הראשונים.
כל מקום שאני אומר, אלה הדברים, אז כאילו רק את זה. מה שהיה קודם תעזוב, זה לא קשור. רק את מה שאני אומר לך עכשיו תעשה. אבל אם אני אומר, ואלה, ואלה, אז זה מוסיף על הראשונים. זה גם על הראשונים. עכשיו, אנחנו יודעים שיש, כשבן אדם חוזר בתשובה, בן אדם שעשה עבירות, הרבה עבירות, והוא חוזר בתשובה. יש אפשרות לחזור בתשובה מהאהבה, ויש לחזור בתשובה מהיראה. תשובה מהיראה, אז טוב, עשית תשובה מהיראה, אז זה... מחפר. מחפר. על מה שהיה, זדונות נעשים כשגגות. אז זה לא כמו שהיה חמור, הורדתי בחומרה של העוון. אבל אם הוא עושה תשובה מהאהבה, הוא כל כך, ריבונו של עולם, איך רהבתי עוז לעשות לך? כל כך הרבה טובות עשית לי. אוי לי ואוי לנפשי שעשיתי ככה. צובט את הלב שלו, איך עשיתי את זה? זה לא, זדונות נעשים כזכויות. וכבר אני הזכרתי פעמים רבות מה שהחתם סופר אומר בדרשות, כל כזית חזיר שהוא אכל, מחשיבים לו את זה בשמיים כאילו אכל קורבן פסח, כזית קורבן פסח. זה אפלה ופלה, זה חסד עצום שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו, שאדם יכול לעשות תשובה. זה לא משנה מה שתעשה, הזדונות נעשים כזכויות, הנשמע כדבר הזה, פלא פלאות. עכשיו תראו איך הוא מכניס את זה יפה. בלשון של המקובלים, כשבן אדם עושה עוון, אז הוא מחשיך עולמות. כשאדם עושה מצווה, אז הוא מאיר את העולם. אז הוא אומר, אלה, זה ראשי תיבות ליהודים הייתה אורה. אם רק ליהודים הייתה אורה, זאת אומרת, אתה עשית תשובה שלך, אז אתה הערת את מה שהיה. אבל זה תשובה מהיראה, זה לא תשובה מהאהבה. אז אלה, טוב, פסל את הראשונים. עד היום היה זדונות, עכשיו יש גגות. פסלת את הראשונים. אבל אם זה ואלה, זה ראשי תיבות כבר ליהודים הייתה אורה ושמחה. זאת אומרת, התשובה שלי עכשיו היא תשובה מהאהבה, זה לא תשובה מהיראה. אז אלה ואלה, זה מוסיף על הראשונים. אני עכשיו מוסיף לך את כל מה שהיה עד עכשיו, אני מחשבן לך את זה כאילו זה זכויות. זה לא עבירות. אפלה ופלה. אז הוא אומר, היה פעם איזה יהודי אחד, יהודי שכנראה עבר את מאורעות השואה, ויש כאלה, השם ישמור, שכשהם הגיעו למצבים קשים, אז הם התרחקו יותר. הם לא היו מסוגלים לשמוע ולהבין איך זה. אז הם התרחקו, התרחקו הרבה הרבה. היה יהודי אחד כזה, שהיה גר בירושלים, ויום אחד פגש אותו האדמור מגור, הבית ישראל מגור. ואז הרבי אומר לו, נו, רבין, רבי יהודי, אומר לו, אתה יכול להיות מיליונר יותר ממני. אז... הוא ככה מסתכל על הרבי ואומר, מה הרבי צוחק עליי? אני יכול להיות מיליונר יותר ממך? אומרים בדרך הלצה שהוא, את כל העבירות שבתורה הוא עבר, חוץ מהעבירה אחת שזה שייך רק לכהן הגדול, אז הוא לא יכול לעבור. איזה עבירה שכתוב לא יזח החושן מעל האפוד. הכהן הגדול צריך שכל הזמן החושן יהיה עליו ולא יזח החושן. הוא לא כהן ולא גדול, אז אין לו את האפשרות לעשות את העבירה הזאת. אם היה כהן גדול, גם זה היה עושה, גם את העבירה הזאת היה עובר. הוא לא. לא הניח עבירה אחת שהוא לא עבר. אז הוא אומר לו, נו, מה אתה אומר, אתה עושה צחוק ממני. כל העבירות שבתורה עשיתי, אתה אומר לי שאני יכול להיות מיליונר יותר ממך? אז הוא אמר לו, תשמע טוב, אם אדם עושה תשובה מהאהבה, אז כל העבירות שעשית, אתה תהיה מיליונר יותר ממני. אז כל הזדונות שעשית נהפכים לך כזכויות. נו, מי מיליונר גדול ממי? אתה או אני? הרבי אמר לו את זה בשיא הרצינות, דברים היוצאים מן הלב, זה חדר לליבו. הוא פרץ בבכי, והוא לא עזב את הרבי עד שנהיה לבעל תשובה גמור. זה זדונות נעשים כזכויות. זדונות נעשים כזכויות זה אמת. זה אפלה ופלה, זה חסד עצום שהקדוש ברוך הוא עשה איתנו. טוב, זה האם החיים מוויז'ניץ אומר, ואלה המשפטים. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. אבל יש דבר שהוא מוסר גדול לאדם. ואלה המשפטים, אומר משה רבנו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. יש אדם... יש את העסקים שלי, יש לי את ה... אני צריך לסדר פה ככה, לסדר פה ככה. תדע לך שלפני כל הסידורים ולפני כל העסקים, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, עוד לפני העסק שלך, תיגש לתפילה, לפני האוכל, אתה צריך להתפלל. לפני הזה, תבדוק לפני כן. יש דברים שהם קודם לזה. בסדרי העדיפויות, תשים קודם כל לפניהם את המשפטים האלו. אלה המשפטים, כי זה מה שנותן, תראו, שאדם מקבל על עצמו איזה קבלה, יש כוח לקבלה הזאת להשפיע עליו שפע גדול. רק שאמת, הכתב סופר אומר בפרשה שלנו בהמשך, כתוב,
שישמר לך אני לא מוצא את הפסוק רק הוא אומר זה אמת שהקדוש ברוך הוא מבטיח הרבה הבטחות ומי שיעושה את רצון השם אז באמת הקדוש ברוך הוא ייתן לו רק אתה כשאתה מקיים את רצון השם אל תעשה חשבונות רגע אני, עכשיו אני אעשה חשבונות משתלם לי כן כמו תפילומט אני אתפלל יצא לי כספומט יצא לי אל תעשה את החשבונות אתה עבד השם מתי שהשם ירצה לתת לך הוא ייתן לך רק שתדע אתה צועד בדרך הטובה והקדוש ברוך הוא ייתן אם אתה חייל שלו אז הוא ידע כבר לשמור עליך אבל קראתי השבוע סיפר את זה רב מיילך בידרמן מגיד מפורסם, משפיע מפורסם צדיק גדול הוא היה הבן של רב אלתר בידרמן אחד מאדמו"רי לאלוב היה יהודי שגר בבורו פארק בארצות הברית והיהודי הזה מדי פעם היה נכנס לאדמו"ר לרבי מלנוב פעם אחת כשהוא נכנס לרבי אז הוא אומר לרבי רבי אני רוצה שתיתן לי איזה הצעה קבלה קטנה שאני אוכל לעמוד בה אני אשתדל לעשות אותה כל יום אז הרבי הוריד את הראש וחשב רק הוא אמר לו קבל על עצמך כל יום לטבול במקווה טוב אמר לו בסדר קיבל חזר וחזרה לארצות הברית הרבי היה פה בירושלים חזר לארצות הברית והוא הקבלה הזאת הייתה חוק ולא יעבור כל יום היה הולך ועושה ויהי היום יום שלישי כ"ג באלול תשס"א תאריך מפורסם מאוד והיהודי הזה התעורר מאוחר והאשכנזים אומרים סליחות שבוע לפני ראש השנה אז הוא היה צריך לרוץ לזה והוא פספס את המניין שלו הגיע מאוחר עד שהוא הלך לסליחות ולמניין הוא לא הסתדר לו באותו יום ללכת למקווה לפני התפילה הוא כבר ישב ברכבת בדרך יש לו יום עסקים היה לו משרד במגדל הדרומי בבנייני התאומים והוא כבר ברכבת ופתאום הוא תופס את עצמו אויש שכחתי היום לא הלכתי למקווה והוא נלחם ללכת לא ללכת בשנייה לפני האחרונה קפץ מהרכבת הלך חיפש מקווה באזור טבל במקווה וחיכה לרכבת הבאה הגיעה הרכבת והוא יושב והרכבת נוסעת ופתאום הרכבת עצרה בפתאומיות והארץ מגדלי התאומים לפניהם הוא רואה את המגדל הצפוני בוער והזנב של המטוס ככה תקוע בה ותוך כדי והם רואים את הבניין הדרומי גם כן והוא מוחז אני הייתי אמור עכשיו לשבת שם והעיכוב הזה מה ששמרתי על הקבלה הקטנה הזאת שקיבלתי על עצמי זה מה שגרם להציל את החיים שלי אז הוא כמה הודה להשם, אבל יש בזה הרבה מוסר השכל. ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, לפני העסקים שלך תשים את המשפטים האלו. תדע שמהעסק שאדם עושה, מהמשפטים, מהמצוות, ממה שאדם מקבל על עצמו קבלות, אדם לא מפסיד אף פעם. נראה לך שהפסד את הפגישה, נראה לך שהפסד את ה... אין הפסדים. יש רווחים נטו. אנחנו, יש לנו לפעמים טעויות שאנחנו לא רואים. אז אתה צריך ללכת לאופטיקאי. האופטיקאי יסדר לך את הראייה. במקרים האלו, קוראים לאופטיקאי אמונה וביטחון, דעת שהעולם מסובב, ולא ייתכן שיקרה כזה דבר רע, למי ששומר מצווה לא ידע דבר רע. זה הדבר שאנחנו ניקח ממנו מוסר השכל. ובסוף הפרשה, יש את המעמד ששוב פעם, התורה חוזרת, שמשה רבנו עלה, ואל משה אמר עלי אל השם, אתה ואהרון, נדב ואביהו, ישבים מזקני ישראל, והשתחוויתם מרחוק. כמה פעמים עם ישראל אמר, נעשה ונשמע, מי יודע? לא, לא. כמה פעמים עם ישראל אמרו נעשה ונשמע? שלוש פעמים. אה? שלוש פעמים? פעם אחת נעשה לבד, עוד פעם נעשה ונשמע. פעם אחת אמרו נעשה ונשמע. פעמיים הם אמרו נעשה. פעמיים אמרו נעשה. כל אשר דיבר השם נעשה. ובפעם, ועוד פעם אחת הם אמרו נעשה ונשמע. ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע ויבוא משה ויספר לעם ויען כל העם כל אחד ויאמרו כל הדברים אשר דיבר השם נעשה בפרשת פרשה הקודמת גם כן כתוב
שכולם ענו ואמרו ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה. יש שני אופנים, מוטי, תשמע, יש שני אופנים, יש עוד כמה אופנים, אבל לעניין שלנו, שבן אדם יכול לקיים את כל התורה כולה. עם ישראל אומרים, כל אשר דיבר השם נעשה. איך נעשה? אני לא יכול לעשות. למה? אם האישה כהנת, אני לא יכול לעשות פדיון הבן, גם אם יהיה לי בן בכור. אישה כהנת, אז אני פטור. אז איך הם אומרים, כל אשר דיבר השם נעשה? אני יכול להגיד, מה שדיבר השם ששייך אליי, אז אני אעשה. ואם אין לי מעקה, ואין לי מצוות מעקה בבית, קניתי בית כבר עם מעקה, אז אין לי מעשה, מחשבה. טוב, אז יש הרבה פירושים. יש שני אופנים שאנחנו עושים אותם. יש אופן אחד, שבן אדם מקבל על עצמו מצוות ואהבת לרעך כמוך. אז אם אנחנו כולם מקושרים ביחד, אז במילא המצוות שהוא עושה, זה גם שייך אליי, מה שאני עושה שייך אליו, אז כולנו משלימים, אז אני לא כהן, אז המצוות ששייכים לכהנים, אז גם שייך אליי, וכן על זה הדרך. יש את האופן שאדם לומד, אז כל הלומד, כל הקורא בפרשת עולה, כאילו יקריב עולה, כל הקורא בפרשת חטאת, כאילו יקריב חטאת, על ידי הלימוד. בפרשת יתרו, אז כתוב, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו. אז אם זה כולם ביחד, כולכם ביחד, מספיק שאתם כל דיבר השם נעשה. תדע לך שכשאתם ביחד, באחדות, אז כל אשר דיבר השם נעשה. גם בפרשה שלנו, בהתחלה, ויבוא משה ויספר לעם, ויען כל העם, כל אחד, כולם בבת אחת, ויאמרו, כל הדברים אשר דיבר השם נעשה. נו, ודאי, כשאתם באחדות, אז כל אשר דיבר השם נעשה. אחר כך, ויקח ספר הברית ויקרא באוזני העם, ויאמרו, לא כתוב כאן שזה היה כל העם יחדיו, כל אחד, ויאמרו, אם זה ויאמרו, זה כבר הרבה, זה כל אחד בפני עצמו, אז כל אשר דיבר השם נעשה ונשמע. יש פה דברים שאני צריך לשמוע וללמוד אותם בשביל שזה יחשב לי כאילו קיימתי, כי אם לא, אני לא יכול לעשות את זה. ברוך אדוני לעולם, אמן לעולם. הלילה בעזרת השם, הלילה השישי של השבבים, כמו שכתוב כאן בלוח, אשרי הזוכה, יש לנו הלילה גם את הסבד המשפטים, סודות גדולים מאוד של רב שמעון בר יוחאי, שהסבא גילה, אשרי הזוכה, זה סך הכל 3/4 שעה, 50 דקות בקירוב, אין לנו עוד הרבה שבועות כאלה. מ-10 ל-12, 12:35, אשרי הזוכה, אשרי הזוכה, שמזכה אותנו, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר.